אני רוצה להבהיר שבע זוכות ב-ERC שהתחרות של האיחוד האירופי, הפרסים הללו, זו תחרות הקשה ביותר, הגבוהה ביותר, מאוד נרשמים ומתחרים הטופ של הטופ, ושבע נשים מאוניברסיטת תל אביב זה מספר אדיר יחסית, כאשר שבע הזוכות הן שליש ושני שליש הם זוכים שלנו. כלומר, זכינו הפעם במספר מאוד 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 גבוה, כאשר שליש זה נשים. מה שאמרה לינדה בק, שהיא זכתה בפרס נובל ב-2004, אתם רואים מה שכתוב כאן, שהיא מקווה שזכייתה תהווה מסר לנשים, שיבינו שכל הדלתות פתוחות בפניהן. האומנם כל הדלתות פתוחות, נורית עושה לי לא, ואני מסכימה איתך, הן לא פתוחות. אכן בעבר הן היו סגורות, נעולות בפני נשים בכלל אוניברסיטאות, אחר כך נפתחו חריצים דקים, והיום להערכתנו חלק מהדלתות, אלה דלתות של זכוכית, פעם דיברנו על תקרת זכוכית, יש דלתות זכוכית שאומרים, הנה הכל פתוח אבל, שכן רבותיי, יפה מאוד, הראיתי בגאווה את זוכות פרס נובל, אבל דעו לכן שהזוכות הן 2% בלבד מכלל הזוכים בפרס נובל במדע. כלומר, ראינו כאן 16 נשים, הן סך הכל 2% מכלל הזוכים שהיו 650. אז זה מספר נמוך מאוד. בפרסי וולף, ששוב זה פרסים מאוד יוקרתיים ממחרי, זכו 8 נשים מאז 1978, מתוך 243 פרסים, כלומר 3% מהזוכים נשים. אז אמרנו בפרס נובל 2%, פה 3%. בפרס דן דוד, שהוא מ-2002, השנה אמנם אף אישה לא הופיע בין הזוכים, בה בעת, מאז 2002, זכו 7 נשים, שהן 9% מהזוכות, כלומר זה בהחלט שיפור משמעותי, וכמו שראיתם ב-ERC, כבר אנחנו רואים שליש בוגרות אוניברסיטת תל אביב זוכות בפרסים, בהחלט כיוון מאוד מאוד ברור, חזק וטוב. ועכשיו, נתאזר בסבלנות, כדי שבעוד מספר שנים נראה מצגת על זוכות פרס, מי הראשונה? זוכות פרס נובל, הרי אנחנו נציג, ואמרנו להוקיר את ההווה, יש לנו 13 דוקטורנטיות, כל אחת יש לה בדיוק 3 דקות, ו... אתם רואים כבר, בואי רותי, מהר אתם עושות את זה? בצ'יק, רותי, אתם רואים? ואתם רואים את הנושא, אם אתם מבינים ככה או ככה, זה בסדר? וקדימה, קדימה. שוב, 3 דקות.